השאלה המדוברת, איך שוברים את מחסום השפה? אז בעצם הדרך הטובה ביותר לשבור את מחסום השפה היא פשוט להיחשף, ובעצם על פי מחקרים, חשיפה ועיבוד שמיעתי, אלו הדרכים המרכזיות ללמידת שפה חדשה, לא משנה אם זה ספרדית, איטלקית או אנגלית. ככל שאתה נחשף יותר, מה, מקשיב, שומע את השפה עוד ועוד באוזן? מקשיב, רואה, אם זה בסרטונים, אם זה בתמונות, אם זה בטלוויזיה, מן הסתם בשיעורים שאתה שומע את השפה כמה שיותר. בנוסף לזה חשוב להוסיף משוב ותיקון ותרגול. תרגול. תרגול. אז איך השיעורים שלכם בנויים? איך זה פורץ את המוח? אז אצלנו השיעורים בנויים בצורה של מעגל. יש תהליך שתלמיד עובר בכל שיעור, כאשר כל שיעור מלווה על ידי מחברת, שמשמשת כמו לוח בכיתה. במהלך השיעור המורה רושמת את האוצר מילים שאתה לומד, את הדקדוק, את ההגייה, שיעורי בית וכולי. באמצע השיעור אתם כותבים הכל מחברת, בסוף השיעור מסכמים, ובשיעור הבא חוזרים על זה עוד הפעם. זאת אומרת, במהלך השיעור כ3 פעמים אתה חוזר על הדברים שלמדת, סליחה, לא במהלך השיעור, במהלך התהליך, על מנת למקסם את היכולת של המוח שלך באמת ללמוד את זה, ולא על ידי שינון מילים. לדוגמה, באוצר המילים, אנחנו לא מבקשים לך לשנן תרגום מאנגלית לעברית, כי אנחנו צריכים לסגל לך לחשוב באנגלית. אם לא תחשוב באנגלית, אז אתה צריך לתרגם את העברית, זה נשמע לא טוב. כן, אסור, אם אתה חושב בעברית ונסה לתרגם את עצמך, אולי בהתחלה, אבל אחרי זה חייבים לצאת משם. אז לדוגמה באוצר המילים, אנחנו נותנים לך הגדרה מאנגלית לאנגלית, אוקיי? תרגום, ומוסיפים לך גם משפט שמכיל את המילה. ככה לומדים מחקרית מילים בתוך הקשר, ולא מתוך שינון של רשימות.